שיהיה את המעצה פרוטוטייפ שאותו עבדנו, עשו את כל הפיקוח עליו בזמן שהאלומיניום והפלסטיק היו בייצור. נשמח פרקי הוא היה אחרי זה, שאתם שאלות לגבות שראיתם, בעיקר מה שהיינו יכולים להפוא עם מור גוטליב לעשות משיח, זה כל הצד של המובייל שלנו, של המנועים, של הרובוטיקה, של האלקטרוניקה ושל התנועה. הצד של ה-Analysis ו-Utilization עשו בג'ורג'ה טק באטלנטה. אבל אני הולך לדבר משהו אחר גם, אז זה ב-Q&A, אם רוצים... ה-ADK זה המדגים האלה כבר מגוגל, חברינו בגוגל ואני מקווה ש... הפרויקט הזה קרה מסקיץ הראשונה לדבר שאתם רואים כאן במשך חודשיים באוקטובר נובמבר 2011. הווידאו שאתם ראיתם הוא מדצמבר 2011. אני חושב שגוגל לא מתחלטים כשהם נתנו את ה-ADK הזה. אז אם מישהו יש לו טכנולוגיה לתת למעבדה, מעבדת מחקר, סומכים על, כמו כל האקדמיה, סומכים על תרומות וטוב ליבם של אנשים. ותקווה, נותנים השראה לדברים עתידיים שאחרי זה חוזרים לתעשייה בצורות פחות מוחשיות ממה שהתעשייה בדרך כלל להם. חוץ מזה, אני חייב להגיד שישראל בכלל לא חייבים להשתפר בשילוב נשים בעולם הטכנולוגיה. אתגר, זה כאילו לא בדיחה, זה גם מאוד חשוב, אני חושב שכל בארצות הברית מאוד מאוד עכשיו מתרכזים בו, כמו בהשכלה של ילדות וגילאים בקצת היסודי. זה משהו ש... מאוד חשוב כחברה, בתור נציגים של החברה המודרנית בישראל. אני הולך לדבר על משהו אחר לגמרי כאן. במקרה, רצה גורל והפתחתי לוקציה אנדרואיד באיזשהו שלב בחיי. ואני רוצה לספר, אני רוצה לספר את סופן ורוצה לתת איזושהי הקדמה. ההרצאה שלי, ואחרי זה אני רוצה לספר את הסיפור של האפליקציה לאנדרואיד שפיתחתי. הסיבה שזה עשו לעניין אתכם זה שהיא הייתה פעם מסוימת מספר אחד ב-Paid Apps ו-Health and Fitness. היא עד היום, כאילו, פחות יותר מכניסה עם מסקור די טובה ששמה אותי בחודשים טובים בעשירון העליון בחברה הישראלית, חודשים פחות טובים לרצות בעשירון השני בהכנסות בחברה הישראלית, אז זה אולי שווה לשמוע איך זה קרה, והשלישי זה מסקנות שאני אנסה להחיל אותם פה, או עם מסקנות. שאני אנסה ככה תוך כדי להגיע אליהם, זה הרצאה קצת מאותרת. ואמרו לי פעם שאתה נתן הרצאה, צריך להתחיל הרצאה. אמרו, יש לך מישהו שצריך להתחיל את הרצאה בבטיחה, ואמרו לי, לא, הרצאה צריך להתחיל בהבטחה. ובהבטחה שלי, היא שאולי אני לא יכול לחשוב כבר מה זה להצליח, ואולי תקבלו כמה טיפים של איך לעבוד עם אפליקציה שמפתחים ומה לעשות איתו. ואני דבר שני שאני אגיד איזשהו דיסקליימר, אני יכול לראות את ההקדמה, שאני ממש שונא את תרבות האקסיט. אני חושב שהאקסיט זה דבר בעייתי מאוד, אני חושב שזה... דרור פויר היה עכשיו טור בכלכליסט, בגלובס, טור וידאו שהוא עושה, העשירון העליון, העשירון התחתון, מה שקוראים לו, שבו מסביר למה תרבות האקסיט היא משהו שאנחנו לא צריכים לעודד אותה, כי בסופו של דבר זה מין לשאוף להעלים את עצמך מן העולם ולהשתלב במקום שהוא גדול יותר, ולמעשה זה קצת מין תרבות של הימורים, שלא יודע, כמה אנשים מעטים עושים הרבה כסף, הרבה אנשים מעבדים את העבודה שלהם, ובסופו של דבר החברה נעלמת. אני חושב שאני עבדתי בצ'ק פוינט הרבה שנים, חברה שאני מאוד מעריך, חברה שלא בנתה את עצמה כחברת אקסיט, אלא בנתה את עצמה כחברה שרוצה להיות קיימת בעולם, להתפתח, לגדול, לתרום מקומות עבודה, להמציא דברים חדשים, ואני חושב ש... אקסיט זה דרך אחד לחשוב, זה כאילו הכל או כלום. דרך אחרת לחשוב, שזה דרך שאני יותר מאמין בה, זה לייצר ערך, לייצר איזשהו ערך בעולם, ולהביא אותו לאנשים, ולהרוויח עליו כסף, ולגדול בדרך הזאת, ואולי להרחיב את המעגל שבו אתם עובדים. בוא נסביר לסיפור של איך הגעתי לבד אפליקציה, זאת לא הייתה הכוונה שלי בשום שלב, אני בעולם הרובוטיקה,
הסתקרנתי שאנדרואיד יצא, כמובן, אני אוהב אופן סורס, אני אוהב טכנולוגיות חדשות, אז התחלתי קצת לשחק. ובאותה תקופה זה מדובר ב... כלומר, קיץ 2009. קיץ 2009, ידידה שלי נתנה למראטון, ולא האמנתי שהיא מסוגלת לעשות את זה. היא אמרה לפני שעה ראשים לא אחרי ערוץ בכלל. אבל יש שיטה, אם אתה רץ קצת והולך קצת במשך כמה שבועות, אתה יכול להגיע לערוץ 5 קילומטר לסוף. עכשיו אני הייתי עם עוד איזה, לא יודע, 15 קילו נראה לי, ולא יכולתי לרוץ 500 מטר, ואמרתי, זה לא יכול, אני בטוח להצליח, ומה כן, יש איזו שיטה, השיטה הזאת קוראים לה Couch2-5K, מישהו שמע על זה? C2-5K, כמה שם שמעו על השיטה הזאת. שיטה מדהימה. 9 שבועות מקאוץ' טו 5K, מרצים 5 קילומטר, ואני אומר לכם שאני באמת... הסיוט הכי גדול שאני זוכר עם הנעורים שלי זה השיעורי ספורט, והיום אני, כאילו אם אני לא רץ 5 קילומטר בבוקר, אני מרגיש שמשהו בסדר היום. אז אני בקיץ 2009 התחלתי לעשות את זה, קאוץ' טו 5K זה עובד באותו קלות, אתה עושה כמה שניות, אתה הולכת כמה שניות, אתה עושה כמה שניות, אתה עושה כמה שניות. ביום השני אתה רץ נגיד 60 שניות, והולך דקה וחצי, אתה רץ עוד פעם 60 שניות. ואיך עושים את זה? כמה אתה יכול להסתכל על השעון, זה לא כיף לרוץ עם שעון. אז אני חשבתי שבטח יש איזה דרך יותר נורמלית לעשות את זה. מסתבר ש-Couch5K היה מישהו שנקרא רוברט הלרי, הוא הקליט פודקאסטים, שבו הוא הביא את עצמו, אומר, אוקיי, get ready, start running, ואז הוא שם איזושהי מוזיקה ברקע, ואז חושבים שהוא אומר, אוקיי, great job, now I can walk again. אם מקשיב לפודקאסטים האלה, אמרו את הפודקאסטים האלה, כל אחד עולה 20 מגה, שמתי אותם ב-G1 שהיה לי, G1 קבור לזה, מה זה? אגדי. שפעם תיקנתי את ה... פירקתי אותו עד לרכיב האחרון שהוא תיקן את המסך שלו. בגללי. אני אספר את הסיפור. ראיתם קודם את האפליקציה של אבי עם הג'סטר בייס? אז תעשה לי ככה, כי הוא היה עם אחלו מהכן. נשבר המצח. זה מאוד קטע, אגב, הם עונים יותר ויותר קשים לתיקון. אני חושב שזה בעיה דווקא בטכנולוגיה חדשות. נשמתי את זה, קצת לרובוט אולי, וזה מאוד כיף, אבל המוזיקה ששמו הייתה נוראית, ובגלל שכל זה, יש לו כל שלושה עונים אותו דבר, שלושה עונים אותו דבר, אז כל שלושה עונים. זה לא מתקדמים. בשבוע הרביעי אני פשוט השתגעתי מהמוזיקת מינימל טכנו שהיה קצת שם, וכבר ביום השני כבר לא הייתי מוכן לשמוע, כבר חזרתי לשעון. אמרתי, טוב, למה שלא יהיה אפשרות פשוט לשמוע את המוזיקה שלי ושיהיה איזושהי אפליקציה שתגיד לי מתי להתחיל לרוץ, מתי להתחיל ללכת. מסתבר שלא הייתה אפליקציה כזאת, זה לא יכול להיות, כאילו זה אמר, חיפשתי. אנחנו עכשיו כבר בסתיו 2009. בשבוע שישי של התוכנית, ואני כבר לא יכול להקשיב לרוברט הלרי. ואמרתי, טוב, נראה לי, אם אני מבין נכון, אפשר לקרוא אפליקציה הזאת בקלות, ולקחתי סוף שבוע, כתבתי את האפליקציה הזאת. אפליקציה מאוד פשוטה, כמו שאתם יכולים לדמיין. יש איזה קובץ XML, וקובץ XML כתוב כל יום מה צריך לעשות. ואז יש איזשהו שעון, ויש time, start time now, מה זה start time, ואז יש איזה play, ואני פשוט הקלטתי איזה שני צילים, אחד כזה גונג ואחד כזה גונג אחר. ושמתי ותרעת ערוץ מזה, וזה היה מאוד מאוד כיף. בסוף סוף יכולתי להקשיב מה שאני אוהב להקשיב לו, שזה חדשות, מעריך לנו, וכל דקה או דקה וחצי, 3 דקות, 20 דקות, היה מצלצל ככה, מצלצל ככה. ואז אמרתי שזה אחד הדברים שמאוד אהבתי באנדרואיד, שלא היה באייפון, זה שאתה יכול לשים את זה למרקט, בלי לדעת כל 3 חודשים, בשביל לראות אם האפליקציה שלך היא ראויה ציבור או לא, דבר שאני גם מאוד מאמין בו, שאנשים יסתדרו. כמו העולם הנוראי שהוא בחוץ, ושמתי את זה, וזה היה ממש מדהים בזמנו, זה היה ממש מדהים לגמור לתכנת משהו, להעלות את זה, להעלות משהו על איזה דף HTML, ופתאום, יומיים אחרי זה, 20 אנשים אחרים גם משתמשים בזה. זה כמובן היה בחינם, לא היה לי מרצ'נדייז משהו. אז קודם כל, מסקנה מספר אחד, שזה המסר מספר אחד, זה א', אם אתם... לא יודעים, משתמשים בתוכנה שלכם. אם אתם לא חושבים שזה ראוי בשבילכם, זה לא ראוי בשביל אף אחד אחר. אחד הדברים שאני הכי לא אוהב שאנשים אומרים,
אנשים אוהבים, לא יודע, אנשים יעשו, אנשים חושבים, אנשים, זה הלקוחות, זה תכלס מה שאתה אומר, הלקוחות מטומטמים. זה מה שאומר, זה אומר, אני, כאילו, אני ברור לי שזה שטויות, אבל אנשים, אנשים, לפי מה דברים, תעזיפו על האייפון, ומה, איזה עוד דבר שמפתיע, אני מפתיע לכם, שמי שכתב תעזיפו על האייפון, הוא התלהב מעזיפו על האייפון, עכשיו זה משהו שהוא רוצה שיהיה לו. אז אם אתם לא יודעים, עוד בעצמכם יש לכם תוכנה שלכם, אז רק תוכנה תוכנה שאתם חושבים שאנשים אחרים ירצו להשתמש בה. אני חושב שזה, זה בעיקר, אני חושב שזה מאוד יומרני, ואני חושב שם יפה 9 שנים בארצות הברית, ואני לא יודע כמה אנשים חייבו בארצות הברית בתקופה ממושכת, יש לי 3 שנים למעלה, 2 שנים למעלה. אוקיי, אז בכל האחרים אני יכול לספר לכם כמה הפתעות. הפתעה מספר 2. האמריקאים לא מטומטמים. שתיים א', ישראל לא יודעת מה זה אינטרנט, כי בישראל אין אינטרנט בישראל, כי אין את מה שהיה קוראים לו אינטרנט מ-1997 ו-2007. כל מה שקרה בעשור הראשון של המאה ה-21 עוד לא קרה כאן, שזה שהאינטרנט הוא לכל בן אדם, שזה נוח, זה הדבר הראשון שאתה חושב עליו, שאתה רוצה לפתור איזושהי בעיה, ולא הדבר האחרון שאתה חושב עליו, אתה מתכתובת בחברת הייטק. אתר כמו יד שתיים לא שורד חודש בארצות הברית. האינטרנט, גם באתרים, גם במובייל, פשוט לא עובד כאן, והסיבה היא שישראל מאוד מאוד עדיין מונעת מטכנולוגיה, טכנולוגיה היא איזה דברים אפשריים ולא איזה דברים אנשים צריכים. ופה אני אתן לכם עוד איזה דבר שלישי, היה שם מאמר, שמות לך לקרוא בפורבס השבוע, שאמר למה אמזון הורגים את בסט-פיי, למה בסט-פיי, הם גבייה שמחכה לעלות על המוכר ולצאת החוצה. אומרים, ואין איזה שום קשר לטכנולוגיה. הסיבה היחידה זה שאמזון חושבים על הלקוח ולא על העסק. זה מדריך כאן מאוד חשוב. אני חושב שהרבה חברות מנסות לחשוב מה נכון לעסק שלהם. ויש חברות אחרות שחושבות מה נכון ללקוח שלהם. ואמזון, הסיבה שמצליחים זה לא בגלל שאתה מזמין אונליין, זה בגלל שאתה יודע שעם אמזון הכל תהיה בסדר. לא משנה מה יקרה, הם ידאגו לך, ה-DVD שקונה אצלם, אתה יכול להחזיר אותה אחרי שבועיים, זה יהיה בסדר. ואם ה-DVD לא מגיע, אז לא יחזיר אותך אותו, יתנו לך עוד 10 DVD'ים. ואם כאילו, הם לא, הם לא יתחרבו את דברים עתידים שהם לא יכולים לספק. ואני חושב שבמובן הזה, אני אחזור לזה עוד בסיפור שלי, זה דבר נורא חשוב לזכור. אני צריכים לחשוב מה הבן אדם שמתחילתם הוא אומר, מה אכפת לו, מוציא $2, אפשר לחשוב מה זה. מה קורה עם למוניות? ויש לי משפט שנהגי מונית בארץ נורא אוהבים להגיד. וזה, בן אדם נכנס פה, חושב ש-20 שקל קונה את המונית. אני לא יודע כמה אנחנו עושים למוניות, נעשה רק מוניות. אבל הם אומרים שזה כאילו חוצפה, מה בן אדם חושש בשביל 20 שקל הוא יכול להחליט אם יש מזגן, אין מזגן, יש מוזיקה, אין מוזיקה, זה מונית שלי. אני גם ככה בקושי שורד. ונהג מונית אמריקאי, אני חושב שהוא אמר כזה הרבה חיים. הוא אומר, ברור, בן אדם נכנס בשביל דולר הוא קונה את המונית. הוא קונה את הזמן שהוא נמצא עכשיו במונית. ובגלל זה בארצות הברית אני מתקשר לחברת מוניות, הם יודעים איזה כתובת יש לי, אני מתקשר, אומרים כזה, are you a guy Hoffman from 84 Argonne Avenue, Atlanta, Georgia? ואתה אומר כזה, כן, ואז אומרים, would you like a cab for now or another time? One for now, ואז אומרים, we will call you 2 minutes before the cab. ואז 2 דקות לפני, מתקשרים אליך, אומרים, okay, we'll be in 2 minutes, would you like to cancel or keep the reservation? ניסים פעם לבטל מונית שכאילו, שאנשים יקבלו את זה כאילו מובן מאליו. לא, כי בסוף אתה באמת קונה את המונית בדולר. אתה נכנס, ואף אחד לא אומר לך לאן אתה צריך, אף אחד לא אומר לך... אימונה. אתה אומר לו לאן אתה צריך, והוא לא אגיד לך, תשמע, אני עכשיו בדיוק בדרך לסאמרוויל, אני לא אעשה עכשיו סיבוב מיוחד בשבילך. זה בדיוק מה שאמזון מבינים. אמזון מבינים שבסופו של דבר לקוח שמרגיש, מתייחסים אליו טוב, והיה לי הרבה מאוד שיחות על זה עם שירות לשימור לקוחות של נטוויז'ן. שיחות ארוכות שאני מנהל איתן. אמרו לי, מה אני יכול לעשות בשביל לשמור אותך בחברה? אמרתי, מה שאתה יכול לעשות זה לשים את המחירים שלכם אונליין ולא לתת הנחות לאף אחד. אם תעשו את זה, אני חוזר לכם ביום הראשון, לא משנה אם זה יעלה פי 2 מה שזה עולה עכשיו. אמרו לי, זה לא, אבל המציאו שנה חינם ושנה ב-20 שקל, 12 מגה. אבל לא הסכמתי. מה? לא הסכמתי, כי אם כל אחד לא יוותר, כל המדינה בסוף. כל מדינה בסוף אומרת לעצמה, 49. תפקו אותי לא דווקא אותי.
ואתה אחרי זה לא ישן בלילה, זה לא שווה, זה לא שווה לשנה. אוקיי, אני מעלה את זה. עכשיו, עם הזמן, יותר ויותר אנשים רואים את התוכנה שלי, כי כמו שאני צריך את זה, הרבה אנשים צריכים, זה רק אני רוצה לבד כפה, לא כל כך מהאנשים אוהבים מינימל טכנו, והתוכנה כל יותר עובדת, חוץ מזה שכמה אנשים מפתחי אנדרואיד. כולם פה מפתחי אנדרואיד? אוקיי, כל התוכנה עבדה באקטיביטי אחד, זה האקטיביטי של המסך הראשי. זה מה שהיה, אקטיביטי אחד, המסך הראשי, השעון עבד בתוך האקטיביטי של המסך הראשי, עם איזשהו הנדלר שחזר, ומה שקורה אתה אומר זה שהטלפון הזה השעון נעצר, ומי שזה אס-אמס השעון נעצר. התוכנה, אז אני תביא את זה ל-Airplane Mode והולך לרוץ. כן, כי בכל זאת, יש לי עבודה, לא עבודה שלי, שזה סוף שבוע. אז אנשים התחילו לכתוב לי, ואמרו, זה תמיד עם נוטיפיקיישן, ואז זה נעצר, מה שעוד אמרתי, שים את זה ל-Airplane Mode. אז אמרו לי, לא, אבל יש לי שיחה חשובה, וזה, אז אמרתי, טוב, אני לא יודע, ככה זה עובד. וטוב, ואיזשהו כבר, לא יודע, 10,000 המלט, משהו כזה, התחילו לשמש בתוכנה הזאת. קיבלתי המון המון אימיילים, נורא כיפים, אימיילים מבן אדם שאמר שהוא היה נורא overweight והוא בזכות התוכנית הזאת, ושוב, זה כמובן לא התוכנה שלי, אבל אנשים קצת מבלבלים את התוכנה הזאת. אבל הוא אמר שהנוטיפיקציה הזאת יכולה לעזור לשמור על התוכנית, ובסופו של דבר הוריד 40 קילו, וזו פעם ראשונה שהוא יכול לשחק עם הבן שלו בחוץ. משהו שהוא תמיד חלם עליו, ומאז שבן שלו נולד הוא תמיד הרגיש נורא אשם, שהוא שמן מדי. ואני חושב שאם אז הייתי מפסיק, זה כל מה שעשיתי היה שווה. מה קרה אחרי זה? אנחנו עכשיו נמצאים בערך בקיץ, בתחילת 2010. ואני כבר לזמן רץ 5 קילומטר כל יום, 3 פעמים בשבוע. ומה שממשיך לקבל תודות האלה, למה עכשיו תשים את זה ב-breakdown service, תעשה את משהו ואני אומר אנשים, אין לי זמן. אבל מי שאומר לי, תשמע, למה שאתה עושה איזה premium version שבו תשים את זה ב-breakdown service, ומי שרוצה יקנה את זה, מי שדור, תשים את זה ב-airplane mode. אמרתי, אוקיי, אני אעשה את זה, אם אין לי זמן לזה, וזה נכנס לי ל-to-do list האינסופי שיש לי בכל זאת, ב-15 שנה האחרונות, וזה השבט. עד שיום אחד קרה לי בעיה, ונתקעתי בלי ויזה חזרה לארצות הברית, נסעתי לשושה ימים לכנס במינכן, אמרתי טוב, אני בדיוק נוסע למינכן, אני אלך שגרות, אני אאריך את הוויזה שלי, אמרו לי, please do not make any plans to travel back to the United States, this might take a while. ואני לא כזה, מה זאת אומרת, אני יש לי טיסה חזרה ביום שישי, because you definitely should not plan flying back on Friday. אמרתי, what is it wild? אז אמרו כזה, לפחות שבועיים שלושה, אולי יותר. ואז היה ניסיון פיגוע בקריסמס 2010, ב-2009 היה ניסיון פיגוע, ואז הייתה את הסופה בוושינגטון. פחות, קיצור, 3 חודשים, לא הולכתי לחזור הביתה, לארצות הברית, וישבתי בבית מלון של זונות ונרקומנים במינכן. מטורף על בוקר, בודק אם יש לי אימייל משגרירות גרמניה, משגרירות ארצות הברית בגרמניה. ואז אמרתי, טוב, מה אני אעשה? פשוט אמרתי, מה עם ה-C2-5K Pro הזה שאתה אף מאין לך זמן לעשות? עכשיו יש לך זמן לעשות, זה לא עושה כלום, אין לי את הרובוטים שלי, יש לי מלון, לא סיכום. אז אמרתי, בסדר, אני אשב על זה, ואני, ולבלי הציד את 5K Pro, אמרתי, אשתמש ב-Version Control, כל הדברים האלה. אז קודם כל, עוד מסקנה, שהיא לא ממש מסקנה, שהיא מאוד פרודוקטיבית, חדשות רעות, לפעמים חדשות רעות. וישבתי במשך איזה שבוע, פיתחתי את זה, אבל ואז אני מציע לשאול, איזה עוד פיקסל אנחנו נכנסת לכל פיקסל אחרים, שלא משנה את הימיים, ומישהו, ואז ניסה, אמרתי, אני אעלה את זה עכשיו לפייד אפסור, כמה זה יעלה, אז גם דבר מוזר, איך אתה יודע כמה זה מועלה, דולר, $2, $3? בחרתי תוכן לגמרי אחרי $2, ופרייסינג זה דבר מאוד טריקי, כי אתה אף פעם לא יודע, אם היית עושה את זה ב-$3, אתה מקבל אותה כמות פשוט פי 1.5, או שאתה מקבל פחות מפי 1.5. אני לא יודע, אם יש מישהו גם פתרון לזה, אני אשמח לדעת, לי אין פתרון. בחרתי באופן אחראי $2. ומה שאמרת, ומישהו נוציא $2, ועושה שוב, זה חשיבה אמריקאית, אסור שזה יבאס אותו. אסור שהדבר הזה יבאס אותו. ומה שהבאתי לעשות אז באותו זמן, זה לעשות את ה-free version למשך 6 שבועות, ושלוש שבועות האחרונים, אני מקבל רק ב-pro version. וחשבתי על זה הרבה מאוד זמן, בסוף שבוע הגעתי למסקנה, בדיוק מאותה סיבה,
מספר 3, שאני לא רוצה שבאנם ירגיש שאם הוא לפני חודש היה קונה את זה, הוא היה מרוויח, ועכשיו הוא מפסיד. אני חושב שחשבתי בסופו של דבר על אותו בן אדם ששיחק עם הבן שלו, באמת, זה נשמע מאוד, בסדר, אמרתי, אני לא מוגע במוצמדת קיימת. מה שיש זה מה שיש, אני לא מפתח יותר קשר חדשים, אבל אם אתה רוצה לשים דויה ללמוד, אתה רוצה לעשות את זה בלי שאין לך, ואתה לא רוצה את זה לשני דולר, אז אתה יכול לקבל את זה כמו שצריך, וכל מה שהפרובש נותן לך זה כל האקסטרה. לשים דויה ללמוד, לשלוח את זה לחברים של פייסבוק, לבחור בויס, דברים אחרים, וזה ממש היה, המסקנה שהייתה זה שאני רק הולך להיות אקסטרה פיצ'רס, ואני חושב שבשנה הראשונה היה משהו 57% conversion rate, מה-free version זה ה-paid version. כלומר, אנשים, פחות או יותר, רוב האנשים, כמעט 60% ממי שהשתמש ב-free version, קנה את ה-paid version, אחרי משהו כמו שבוע. ובאמת, הם לא יכולים לעשות את זה. ואחד הדברים שאני חושב שמאוד היו ברורים, וזה דבר, שוב, רוב הלקוחות האמריקאים, הלקוח מתי רוצה להרגיש שאתה לטוב אותו, שאתה לא נגדו, שאתה לא באת, ויש ביטוי לפטורית שנקרא bait and switch. מישהו, מי לא שמע לביטוי bait and switch אף פעם? bait and switch זה, bait and switch זה אומר, bait זה כאילו, בטיון, וסוויץ זה כאילו, מה שעושים לכלבים נגיד, קם קיר ואז אתה עושה, תופס לו את הרצוע. אוקיי? שיטת המטריה, מכניס את המטריה ואתה פותח. יפה, בקור. אימג'י מי, למה שבא? בית הסוויץ זה דבר שהוא נחשב מאוד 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 לא טוב בארצות הברית, זה תחושה שאתה, שמפתים אותך למשהו ואז נותנים לך משהו אחר, שיטת דיסוויז'ן. ואני חושב ש... אנשים פעם באתי לכתבה לפני הרבה מאוד זמן, אני יכולים למצוא את זה באינטרנט, הכל נשמע באינטרנט, כשכתבתי בעיתון הארץ לפני חיים קודמים, לפני 15 שנה, כתבתי כתבה על למה האמריקאים לא מטומטמים שהם קונים שירים ב-iTunes Music Store, וזה היה לפני שהיית המיליון הראשון שהייתי מזה מחר. ואמרתי שבשביל ישראלי הוא משלם משהו, something went wrong, אם בסוף שילמתי על משהו. האמריקאי אומר שאם הוא לא שילם על משהו, something went wrong. כי כשהוא משלם על משהו, הוא מזה לא רק קונה, הוא מסחר, הוא גם מביא איזושהי תמיכה למשהו, הוא גם עושה משהו שבאיזשהו מקום נותן לו תחושה שהוא שייך למשהו, שהוא... לכל העניין של ברנדינג, אני לא צריך להיכנס לזה, אני מפעים את העולם הזה. אני חושב שבמובן הזה, אנשים ששינו את השני דולר האלה, הם פשוט הרגישו שזה כל כך טוב, זה כל כך עושה להם טוב, למה שהם לא יתרומו גם שני דולר כדי שיהיה משהו יותר טוב? והם אנשים כתבו לי, הם אמרו, אני אשאיר לך בעיקר בשביל לתמוך במאמץ שאתה עושה. דבר שגם, אני שואל את הסטודנטים שלי כל שנה, כמה מהם תרגמו לוויקיפדיה, אין יד מורמת, ואני שואל אותם כמה אנשים ישתמשו בוויקיפדיה, הכל היה להם מורמות. ואני חושב שזה גם משהו להבין, אין לבן אדם בעיה לשלם שני דולר, זה משהו שהוא רוצה לעשות, ובעיקר זה משהו שעושה לו טוב. אז... צריכים בהחלט לזכור את זה. מה קרה אחרי זה? אחרי זה שני אנשים הורידו את זה בחודש הראשון, הרווחתי 4 דולר, הרווחתי 4 דולר, כי יש לי חלום במינכן, הרווחתי לארוחת בוקר חזרה. חודש השני, 200 אנשים קנו את זה. אמרתי, 200 אנשים, 400 דולר, כי 400 דולר אני כבר יכול לקנות כרטיס טיסה חזרה. זה כבר מתחיל להיות מעניין, ובמשך זה ככה עלה מאוד מאוד לאט, ולא היה שום מרקטינג כמובן, לא היה שום... זה היה ממש כן, אם תיכנסו... אמרתם, תראו שיש לי משהו כמו... לא יודע, יש לי נגיד 700... לא אמרת איך קוראים לתוכנה לדעתי עד עכשיו. C2-5K. חייב שזה רק שם של התוכנית. כן, גם התוכנה. יש לך תגובות רעות במרקט. 3.9 בלייק. לא עובדים משהו, מה? 3.9 פידבק רק בגרסת לייק. אוקיי. דווקא בפרו יש לך 4 משהו. אז בפרו ורז'ן יש לי משהו כמו, הייתי אומר, לא יודע, בין 70-90% 5-star rating. ואחד הדברים שקרה, אני במשך חודש, ככה במינכן,
בדקתי תוכנה, לראות שאין מצב שבו היא פורסת. עכשיו, חודש בזבזתי רק על בעצם לא לעשות כלום, בתוך התחושה שאני לא רוצה בן אדם, שהיה לו משהו בחינם, משלם $2, ואז אחרי 3 שבועות זה קורס. אז עוד משהו, אני חושב שדבר שכמעט כמו מאליו, אבל QA הוא קריטי. אל תחשבו שבן אדם שלם רק $2 וזה הוא לא קנה את המונית שלכם, הוא כן קנה את המונית שלכם, והוא קנה את הזכות שכשאימא שלו מתקשרת, שום דבר לא קורה. אם אימא שלו מתקשרת שמשהו רע קורה, זה מבחינתכם הסוף, כי בסופו של דבר אנשים קונים רק לפי הרייטינג. אנשים, הדבר הכי שמעניין אותם זה כמה רייטינג יש לתוכנית, ובחודשים הראשונים היה לי כמעט, היה לי פשוט רק 5-star ratings. כלומר, כל מי שזה קיבל כמעט 5-star ratings, וזה הקפיץ אותי מהר מאוד לפרומושן של גוגל, וגוגל קידמו את זה כמו שיש 5-star rating, ומשם זה עלה בצורה אקספוננציאלית מאוד מהר. והדבר הנוסף זה כבר שאנשים התחילו לכתוב לי בקשות. עכשיו, שוב, אני חושב עוד עניין, זה מה אתה קודם לי בקשות של פיצ'ון שאתה רוצה כשאתה שלמת $2? קיבלת $2, קיבלת משהו טוב, תשתוק. אז לא, כל מיני מה ששלחתי בקשה, קמתי את הטו-דו-ליסט שלי, והיה לי כמה חודשים שם בוויזה פריזן הזה. ופשוט, דבר אחד אחרי זה, שמתי את מה שאנשים שלחו לי, וכתבתי להם אימייל חזרה שבזכותם התוכנה נהייתה יותר טובה, ותודה רבה, ונתתי להם ריפאנד על מה שהם שילמו. על $2 שלהם, וזה בכלל נתן לי כאלה ביקורות, אנשים התחילו לכתוב דברים במרקט, אחד הביקורות שאני חושב זה, I would back the developer in a knife fight. זה מה שאני חושב, זה התגובות ל... קצת רע עם הזעם, אבל כפי שזה לרוץ, כן, אני מאמן צבא של אנשים שהגיעו אליי במקרה של עסקים. ועוד דבר שעשיתי זה שכל בן אדם שכתב לי אימייל, ועניתי לו, אני עונה לכל אימייל שכותבים לי, כל אימייל שכותבים לי, אני עונה להם לאימייל אישי, שאני יכול לדבר עליו לפתור את הבעיה, וזה לוקח לי הרבה מאוד יותר מני הזמן, אבל אני עדיין עושה את זה. ואחד הקומנטים הכי נפוצים שיש לי, developer is very responsive. זה מה שכתוב כל הרבה, אנשים מאוד אוהבים את הטיפ הזה. כשאתם רואים מקום שכתוב developer is very responsive, אתה לא דואג לשים שם את הכסף שלך. ושוב, עכשיו, אתם תראו שהאפליקציה שלי כבר מקום ראשון, וזה אחד הסיבות, הסקנה האחרונה, זה פשוט עסוק מדי, והתחלתי לזנוח, להזניח אותה. אז אם יש פה מפתח אפליקציה שרוצה לצלות את זה, תמורת חודש ראשון ניסיון ואחרי זה פוטנציאלית חלוקת ערב בפרטים, אני מאוד אשמח לשמוע את זה. כי כרגע אני כבר מאוגוסט לא עשיתי אפדייט לאפליקציה וזה ניכר, ואחד הדברים שאנחנו מרגישים זה שאין בן אדם שמנדו את האפליקציה כבר, אין שם בן אדם שכשכותבים לו הוא ישר עונה באמצע הזה וחותם גיא ואז, ומה ש... מה שקרה בסוף זה שעוד מה שעשיתי, שכל מי שכתב לי, עניתי לו חזרה, ואם הוא ענה לי שוב בפעם השנייה, רק אז אם הוא אמר לי, thanks, it worked, or it doesn't work, or do any installation, עניתי לו, if yes, a 5-star rating would be very much appreciated, because I'm an independent developer. וכולם אמרו, no problem, וכתבו את הרייטינגס הכי מדהימים, כי ברגע שאתה כבר נמצאתם באיזשהו engagement, אני אף פעם לא עשיתי רייטינג שמשהו עושה לי pop-up, like it, rate us, כי הוא, וואלה, תחיל את הדיילוג בוקס, אני באמת, אני באמת הולך, היחס האישי הוא סופר חשוב, אם יש לכם כסף, יש לכם אינג'לים, אני לא יודע מה אתם עושים בדיוק, תסלו בן אדם שהוא העבד של הלקוחות שלכם, והוא פשוט הבן אדם שדוגם לקוחות שלכם להרגיש שיש להם חבר בחברה, אתם לא תתחרטו על המשכורת ששלמו להם. אז זהו, אז המסקנות, אני חושב שנחזור עליהן עוד פעם בשביל לסכם. אני חושב שהסיבה שהתוכנה שלי כך מוצלחת היא מכוערת והיא גרועה, אני אומר לך את זה, אני אומר את זה בקוי לב שלם, אין בפיצ'רים, אין אפילו טוויטר עדיין, שזה כבר איזה שנה בטוויטר שלי, אני צריך להפתיע בטוויטר, אין לה GPS טראקינג, אין לה כלום, זו תוכנה שזה הכל, כאילו אם תסתכלו איך התוכנה נראית, ואני חושב שאתה רואה אותה, היא משמשת בה כאילו בקונטרולים הרגילים של אנדרואיד, זה כאילו list view ואין שם גרפיקה, אין שם כלום, יש שם כפתור start וstop
אבל שבניתי אותה, בניתי אותה בשביל עצמי, ודעתי בדיוק מה אני צריך, אני צריך כפתור סטארט, צריך אני צריך לראות כמה ריצות הם נשארו לי, כי אני מת. אז זה פחות יותר מה שאתה רוצה, והיתרון שיש לכם, שאתם עושים משהו שאכפת לכם ממנו, הוא יתרון עצום, כי אתם פשוט יודעים מה הלקוח מרגיש, ואם אתם עושים משהו שחושבים שככה הלקוח צריך להרגיש, אז בהצלחה, אתם לא יותר חכמים מעשרת אלפים אנשים אחרים שעושים אותו דבר כרגע, כאילו למה שאתם תצליחו, למה שאתם תהיו פייסבוק ולא תהיו מייספייס. אם אתם עושים משהו שכן אכפת לכם ממנו, אתם יודעים בדיוק מה התשובות הנכונות לכל השאלה שתעלה, והשאלות האלה עולות כל הזמן, כמו שאתם יודעים בפיתוח. דבר שני, זה לזכור שאנשים, עוד ביטוי אמריקאי שהוא מאוד חשוב פה, זה ה-hard, והביטוי hard earned cash. אנשים לא אוהבים to spend their hard earned money, כי הם מתייחסים לזה hard earned money, אפילו אם הם מתכנתים. והם לא ישלמו משהו בגלל שאתם הבטחתם לרמות אותם לעשות את זה. הם ישלמו משהו על ה-hard earned cash שלהם, בגלל שהם מרגישים שהחיים שלהם נהיו קצת יותר טובים בגלל זה. ואם אתם לא צריכים לעשות את זה דליברי, אז לא תצליחו לשכנע אותם. ותחשבו על הכוח שאתם לא עושים, תחשבו איך אתם יוצרים הכי הרבה value לחברה. תחשבו איך אתם יוצרים הכי הרבה value לכוח, וזהו, והעסק כבר היה פה. בעיקר עם שיעורי הגדילה שיש לאנדרואיד היום בעולם. ושוב, אני לא התעשרתי מזה, אני לא אתעשר מזה לעולם, אבל בזמנו אמר לי חבר שמאוד ריחם עליי אז במינכן, אמר בסוף, תשמע, אפילו בסוף הרווחת $10,000 מזה שנתקעו אותך בלי ויזה, אז בוא נגיד שזה יתאזן. אז כמובן זה, אולי לא תשכו מזה, אבל אולי תעשו משהו שיהיו לי אנשים, אולי גם תרוויחו מזה כסף, אולי אפילו תרוויחו מזה עוד איזה חצי משכורת. כן. בעצם מה שביקשת קודם, לגבי אם יש איזה מתכנן שיכול לחבור אליך, אז חשבתי על מודל אחר שיכול להיות מאוד מעניין בשבילך. זה טוב. אז לחסום בכולם מה יש למודל שיכול להיות. דווקא מודל שזה בדיוק הבסיס שלו. בעצם מה שלעשות, בגלל שיש לך הרבה קהילה שתומכת בך, זה להוציא את הפרוזר שהם בתור אופן סורס, אבל להמשיך להוציא ריליסים שלה כשאתה מרוויח על הריליסים. הקהילה מפתחת, מי שרוצה שיקמפל בעצמו, מי שרוצה. אני אכתוב פה מקהילה. זה הרעיון טוב, אני לא חשבתי על זה. זה מי יש לו. אוקיי, תודה. רגע, עוד רגע, עוד רגע שבו. מה הרבה אחרון שלך? QA, כאילו, אל תגידו, הבאג הזה לא מספיק חשוב, כשמישהו קונה מכם משהו, תחשבו שהבאג הזה הוא חשוב. הבן אדם, לא רוצה, לא משנה, מאתיים דולר, שני דולר, שני דולר, פשוט תדאגו לזה שהדברים יעבדו, ואם הם עובדים כמעט, אז תדאגו לזה שהם יעבדו כמו שצריך, לפני שאתם עושים ריליס. זה מאוד השתלם לי, כי המתחרים שלי, C2K, הם פשוט צנחו בצורה מטורפת, כשהיה להם איזה באג שגרם להמון המון אנשים, אני יודע, one star rating, במשך יום, פחות או יותר יום. והיום הזה הם צפצו למטה, ועד עכשיו לא התפששו ממש. אני לא פחד, אני לא בן אדם לדבר, כי אני עכשיו צנחתי ברייטינג, אבל אני אחזור. אפשר לשים את זה אחרות. אז זהו, שאלות, כן, הערות. זה בעיה. קודם כל, אני עושה דברים נורא פשוטים. כשעובדים, זה לא תמיד, אבל הבנתי שבאנו עוד 4 שנים על העובד, וצריך לטפל בזה. ודרך כלל, הייתי מאוד עסוק אתמול, ועניתי באימייל שהוא לא היה מנוסח יפה למישהי שהיה בעיה שאני מכיר אותה, היא פשוט הווליום שלה היה נמוך, אז הבעיה הכי נפוצה שהווליום שלה היה נמוך, אז אני לא שומע את הנוטיפיקיישן, ואז אמרו מה, אני לא מספיק את הנוטיפיקיישן, אני אומר, did you turn your volume up? ואז אני עונה את זה פעמיים בשבוע, אימייל שאני כותב, וזה כתוב באפיק. אתמול עניתי כזה ממש מהטלפון, אני try to turn your volume up, ואני נתן לי בכזה אימייל, אמרת לזה, do you think you didn't try that? what kind of an email is that? וזה מסוכן, אם היא תעשה אימיילים שלי, זה הדבר הראשון שהם יראו כשהם יראו את האפליקציה. אז אפילו הפיתוי הזה שונות למישהו באימייל מהיר, זה יכול להפיל אותך מחודש של 10,000 דאונלוד לחודש של 1,000 דאונלוד. אני לא צוחק, זה עד כדי כך רגיש המערכת הזאת. המרקטינג היחיד שיש לכם זה הקומנטינג שיש לכם, זה המרקטינג שיש לכם, זה מה שאתם צריכים לעבוד עליו. כן, כמו שאלה. אני חושב שאתה
נקודה, אבל לא הכנתי כלום, זה היה... אבל שאלה אם זה לא פיתה אותך לכל עוד דברים. פיתה, אבל אני אומר את זה. היה חבר שהוא היה... הוא בעל מסעדה, ויש לו הרבה מלצרים חמודים שמפתים אותו. ואמרתי לו, מה, אתה אף פעם לא מתפתה? ואז הוא, יש לו מה תחסית כבר 15 שנה, זאת אומרת, מתפתה, אבל לא נכנע לפיתוי. משהו כזה, אני גם מתפתה, אבל נכנע לפיתוי. כן, זה כמו עם נטוויז'ן בערך, שנה כנעה. זה לא שאלה, זה הערה. מה שאמרת על האמריקאית, יש את המילה פאטרון. אתה הפטרון של החנות או של הפאטרון. משהו שבעברית אין. בעברית... עבור החנות אתה או לקוח או פרייר. אתה מתראה, בלעדה. יש את התחושה שאתה נמאס לעסק ישראלי, אתה הפרעת להם באמצע העבודה. אבל גם היחס שלנו לחנות היא שהם רוצים לקחת את הכסף שלנו. נכון, אני חושב שזה משנה תפיסת עולם אם אתה חושב במחים שאתה קונה בחנות מסוימת או קונה איזשהו שירות, אתה הפטרון של בעל העסק, אתה הפטרון של החנות. אם אתם מדירים רגליכם מחנות ספרים מקומית, מה אתם כועסים על זה שמאסי השתלטה שם, יש לכם יד של זה. זה חלק מהתפיסת עולם. אני רוצה גם להגיד עכשיו, יש אנשים שהתענו והתענו בצדק, יש פה הרבה מזל, והיה פה המון מזל. מזל מספר אחד, זה קרה ב-2009, אוקיי? ב-2010 כבר היו 5 תוכנות C5K. אז זה מזל מספר אחד, ואולי זה קשור לזה שאני אוהב תוכנות חדשות. אז מה מספר 2? כשנתקעתי חודשיים ושלושה חודשים בלי ויזה, שבלי זה לא היה קורה בכלל. אז קודם כל תמיד צריך לזכור שמזל הוא תמיד חלק מאוד גדול, וצריך לנצל אותו. אבל מצד שני, אני חייב התחלתי להתאמין לחצי מרתון בחודש, ושוב יש תוכנה שאין, ואני משתגע מזה. יש כאילו את הדבר הכי בסיסי שבינם צריך להתאמין לחצי מרתון, זה מישהו רוצה. יש תוכנה שחסרה באנדרואיד מרקט כרגע, שאם יש אותה, כל האימונים שלי השתפרו בהרבה. ואני בטוח שאם לי חסרה, החיפוש עשיתי, השקעתי 20 דקות לחפש תוכנה הזאת, אין כזה דבר. אני בטוח שיש 100,000 איש שעשו אותו דבר בחודש האחרון, שרצו להתאמן חצי מרתון ולא מצאו את התוכנה הזאת. אז תדעו לכם שתמיד יש עוד נישות שחסרות, ותדעו עם הניד שלכם, לא עם הניד של הלקוח הווירטואלי. יש לך מידע על כמה קונברז'ן הגיע מהפרי-אפ וכמה הגיעו אנשים שהלכו לפרו ישר? כמעט כולם לדעת... לא, אין לי מידע. אמרתי, רציתי להיות אינטואיטיבית, אני חושב, מי... ברור שזה קודם כל ינסו את הפרו, לא? אין לי שום אנליטיקס שם בפנים, אין, אתם לא יודעים, זה פשוט שני אקטיביטיז, כל הדבר הזה. לא, אוקיי, מסקנה מספר 6. לא, מסקנה 6, פשוט זה טוב. אנשים תמיד יעדיפו יציב פשוט על מסובך וקורס. תמיד, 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 תמיד. אין פיצ'ר בעולם, אין פיצ'ר בעולם, כולל טוויטר, כולל GPS טרקינג שאתה רץ, כולל הדבר הכי אובייס ששווה קריסה אחת, במיוחד שאתה מזיע אחרי 20 דקות בשדה, אחרי שאתה רוצה לדעת כמה נשאר לך והעמון לא מצלצל, אתה ממשיך לרוץ, העמון עדיין לא מצלצל, אתה מסתכל על השעון ורואה שעברה דקה יותר משהו כמעט לרוץ. אתה לא מסוגל, אנשים בינם לא סולחים כזה דבר. והוא יסלח על זה שאין טוויטר, הוא ילך למחשב שלו ויכניס את הטוויטר, זה לא יערוב אותו. אבל אין פיצ'ר, זה תסבור, אין פיצ'ר בעולם ששווה קראש. אין כזה דבר. כן. פשוט אני מסתכל במרקט, מה זה B2K? זה אם אתה רץ 5K, זה האפליקציה המשך שגם היא הייתה בעקבות 1,000 אנשים שביקשו מן לעשות את האפליקציה המשך מ-5K ל-10K, נקרא Bridge 10K. זה גם, זה מכניס פחות, ככל שעולים במרחב זה יש פחות ופחות. בהמשך לסקנה האחרונה שאמרת, בהמשך של כך שאמרת, שלא הפקעת את הניסה פה כמה עוד פסקים. לא, לא, בסדר. לא, אני יודע, יש בזה. באיזה שלב, לדעתך, באיזה שלב, לדעתך, הפרסה הנה, זהו, כאילו, אין, לא להוסיף, הרי יש מה שנקרא, חברות אוהבות להוסיף, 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 להוסי
אני לא מאמין לזה. אני מכיר את התוכנה לטקס שגורמת למובנה. אז הוא החליט, הוא באיזשהו אמר, אין את זה, זה מושלם, אין את הבאגים. הגרסאות שלו זה פאי, זה כאילו, הגרסה שלו זה 3.14, זה בהמשך. והכל העדכונים שלו זה רק בנקודות האלה. הוא אמר, זה גרסה אחרונה שלי, זה גרסה פאי. אז אני חושב שזה די כמור, אני לא הייתי צריך פייסבוק אפילו, אני לא מבין למה אנשים רוצים פייסבוק. אנשים כן רוצים, יהיה משהו אחר, אנשים גם ירצו את זה. בכל מקרה צריך לעשות עדכונים כשיוצאים שינויים ברינגטונים או בדברים כאלה שקורים בעבר. צריך לעשות עדכונים שתומכים בה, נגיד, כרגע על 4 זה לא עובד בכלל, אני לא יודע למה. אז יש עדכונים שלהדפיק אותם, אבל אני חושב שכן, הייתי עוזר את הממשלה ועובר 4. אין צורך להקות סוס מת למוות. בפרסום היה עוזר? היה עוזר. יש לך מסור פרסום שלו בחינם? לא, אני לא יודע, היה פרסום? כן. כאמור, אתם צריכים להבין שזה סייד פרויקט. אני חושב כן, פרסום היה עובד, אבל עוד משהו, קיבלתי הרבה פרסום בחינם. כי ספורטס אילוסטרייטד, הם הסתכלו על 105 אפליקציות הראשונות ב-Health and Fitness, והם שמו אותן בפרסומת שלהם, ספורטס אילוסטרייטד, אנדרואיד, זה, helps you run, ושמו את הלוגו שלי ואת הלינק, את ה-QR code, בחינם בספורטס אילוסטרייטד. AT&T התקשרו אליי, ושמו את זה בהום פייג' של האנדרואיד של AT&T, כי כמו שהעשירים מתעשרים מעניינים יותר עניים, אז כשאני נמצא גבוה במרקט, אז אתם לא פותחים חברים שלך. אז קיבלתי את הפרסום בחינם, אני חושב שאם אתם עושים משהו טוב, הפרסום הגיע לכם אפילו, הוא לפחות אליי, הוא הגיע בצורה די מדהימה. אני קצת חייב ללכת מעט, אבל יש לי אחרונה. בשאלה נשאר גם, נהנת. מה? בואו אני עליתי מהפרסום, תודה רבה. דבר שני, זה משהו שזרק כזה בהתחלה, לא משהו שעשו לו אפליקציה. מה זה? כן. בעצם בישראל האינטרנט באמת, התשתית צריכה ללכת אתרים נראים והכל זה זוועה, זה נראה כמו אתרים שנות 2000, אתרים הכי נחשבים, טכנולוגיות הכי ישנות, ואף אחד לא משדרים, כולם מפחדים, זה כזה משהו בלסטרים ששמים כמו זאפ ויד שנייה. ולמעשה בישראל כל כך הרבה ווב דיבלופרס משוגעים, וזה כאילו יוצא החוצה ושום דבר לא נשאר בארץ. עכשיו סתם, אני שואל כאילו למה זה קורה לדעתך, איך קורה שבאמת בארץ כל האתרים, הפרימורק זה כלל כל כך ישן ואין פה שום חידושים והכל יוצא החוצה. איזה בגלל עברית? אני חושב ש... טוב, זאת הדעה האישית, לא הדעה של ה-ATUG או הדעה של ה-IDC. אני חושב שהחברה הישראלית מונעת מפחד בכל הרבדים שלה, ופחד משתק. יש לי תשובה קצת יותר טכנולוגית. אין לי, אוקיי. שוב, אבל לא מייצג שום גוף או ארגון. הרבה מאוד אתרים משתמשים באותו פריימוורק שנכתב לפני כמה... שנים ב-ASP. על ידי חברה שלא נקרא בשמה? הכל, הם פשוט תקועים, פיזית. לא, אני מכיר את זה מזה במקרה שהם כאילו כל הזמן מדביקים דברים, הם מפחדים לשנות את כל המערכת, כי הם אומרים זה עובד, זה לא ניגע, כמו אנחנו... זה נכתב על ידי מישהו אחר, וזה נכתב... אבל בלי קשר לזאפ, כאילו, לנו נכנסים שחקנים חדשים, טכנולוגיות חדשות. זה גם תשובה שאני יכול רק לשער, אבל אני מתאר מאתרים לשוק האמריקאי, אבל גם בכל העולם. אפשר להגיד לפחות על האמריקאים, שאתה לא יכול להגיד להם אל תשתמש בכרום או אל תשתמש במק, אם אתה רוצה להיכנס לאתר של פיתוח לאומי, אז עכשיו תקנה ווינדוס, כאילו אין דבר כזה. כן, הממשל לפעמים תסתובב. יש פה עובד בכבר קאסטה, הוא יודע איפה המשרדים שלהם? זה ב-Q&A שלהם? אז זהו, שבישראל יש ציפייה שאתה בתור הלקוח תתאים את עצמך לחברה, אין סיבה לשדרג, זה שדרוג רוב בהשפעה כספית, רוב בסיכון, רוב בכל מיני דברים. למה להשקיע כשאני יכול להגיד ללקוח שלי, אפילו אם זה הממשלה אומרת לאזרח, תשקיע כמה מאות דולר יותר ממה שעובד עם המערכת שלנו. תודה רבה. תודה רבה.